שלום לכם, אני אדוארד, מנהל ההשקעות של קרן VMCH של פורום לונג, והיום אנחנו נדבר על אג"חים. אנחנו הולכים לעבור על הרבה מאוד אג"חים, ונראה אם נמצא משהו מעניין. אוקיי. אז קודם כל נלך למקום האהוב עלינו, ספונסר, כן? ספציפית לחלק של האג"חים שם, שימושים מאוד. טוב, מכ"מים לא מעניינים אותנו, בכלל לא, אז נתקדם קדימה. מה שיותר מעניין, גם אג"חים ממשלתיים לא מעניינים אף אחד, מה שכן מעניין זה... טוב, בוא נראה אג"ח להמרה, יש דברים כאלה בכלל בארץ, בוא נראה. נעבור לאט לאט ונראה מה נוכל למצוא. בוא נראה. נראה שיש לנו עיכובים בתהליכים. טוב, הייתי מאמר על באגים. צעד אחד קדימה. אג"ח חברות צמוד מטח, יש דברים כאלה. בוא נראה. לא, גם פה אין שום דבר. כך נראה. או, הנה, סוף סוף. יפה מאוד. או ליר אג"ח א'. טוב, נסדר אותם לפי תשואה לפדיון, ונראה מה נוכל למצוא. מינוס. טוב, מינוס זה בגלל שאג"ח הולך להיפרע עוד מעט, אז זה ברור למה. שהיא כנראה טעות, אבל בוא נראה, אולי יש פה משהו יותר מעניין. חלל. טוב, חלל. בסדר. כן, מח"מ, או. כן, פה אין מח"מ. מח"מ 3. זה אולי מעניין, מה זה אוליר? בוא נראה מה זה אוליר. נעשה מאיה, נראה מה זה האוליר הזה. וכמובן, ביז פורטל. בוא נראה מה ישנו כאן. טוב, אוליר. או, הנה אוליר. אוקיי, דוחות כספיים רגע, כן. מה מצאנו? דוח שלישי. בוא נראה דוח שנתי. לא רוצים דוחות שנתיים ברמת העיקרון. אוקיי. נשמור, נפתח, יפה מאוד. טוב, בוא נראה מה מצבנו. החברה, כן. אוקיי, החברה הוקמה ב-17 בספטמבר 2014. טוב, כבר יש לנו בעיה, כי החברה הוקמה לפני לא הרבה זמן, אבל אוקיי, נתקדם, בוא נראה. BVI, חברה של BVI, כן, לא הייתה פעילות. נדל"ן למגורים ברובע ברוקלין. אוקיי. השכרה ופיתוח, ואוקיי. נדל"ן ברוקלין. בסדר, נדל"ן בברוקלין, בוא נראה. כל מיני רשימת החזקות. אוקיי, טוב, בסדר גמור. כל נכסי החברה. אוקיי. כמות נכסים 151, אוקיי, מעניין מאוד. יש פה הרבה נכסים. יחידות מסחר ויחידות מגורים להשכרה בהקמה. מה זאת אומרת בהקמה? טוב, מעניין. אוקיי, טוב, מאזן. בסדר גמור, מאזן. אגרות חוב, זה שלנו, מן הסתם. בוא נראה את האוליר הזה בספורטל. אוליר אג"ח א'. כן, נראה שיש רק אחד כזה. בואו נוודא כמה כאלה יש לנו. טוב, הצמדת דולר כמו ששמנו לב, כן? חיפשנו דולר, מצאנו דולר. ריבית קבועה כנראה, כן, קבועה. אוקיי. טוב, דירוגים פחות מעניינים כרגע. שעבודים, בוא נראה. כרית ריבית. טוב, פחות מעניין, שעבוד שלילי, אוקיי. בסדר. זה כנראה משועבד לבנקים, האג"ח פה. בוא נראה רק נוודא את זה, רק כן. זה בעצם, מה שקורה פה זה שזה בעצם משכנתאות. ככל הנראה. נוודא את זה עוד מעט. וזה בעצם הלוואת מזנין. זאת אומרת, בעלי אגרות החוב כאן הם נחותים יחסית לחוב הזה. בוא נראה ביאור 8. כן, בנקים, כן. כן, מדובר במשכנתאות לפי הריבית.
אוקיי, בסדר גמור. אוקיי, אז לאט לאט. קודם כל, התשואה על האג"ח שראינו, היא נראית גבוהה, אוקיי? התשואה נראית גבוהה, באמת 9.5, אבל מה? 9.5 בשביל הלוואת מזנין, כלומר, הלוואה שהיא אה, נחותה לבנקים, אוקיי? זה לא מי יודע מה גבוה, אוקיי? זה לא איזה משהו מי יודע מה גבוה. לא בטוח שפה מציאה גדולה, בוא נראה את החוב של הבנקים, 269, ובוא נראה את ההכנסות מהנכסים, 27. כן, נטו, בערך 20 אני רואה. זה לא מעניין. יש כאן בערך 20, אוקיי. יש כאן בערך 20, אז הכנסות של 20, מול הוצאות מימון של הדבר הזה, זה... כן. טוב, נשאר פה משהו, אמנם נשאר פה משהו, אבל כרית הביטחון פה היא לא גדולה באופן מיוחד. כי אנחנו בעצם מגיעים אחרי החוב הבנקאי, בתור מחזיקי האג"ח. יש פה איזושהי בעיה, בואו נראה מה הריביות. ריבית ששולמה, יש פה דבר כזה? האם יש פה דבר כזה? לא, כנראה שההוצאות מימון הן באמת הוצאות הריבית. כן, כנראה שזה 16ב. 16ב זה טוב. בוא נראה. אוקיי. מה אני רואה כאן? לא רואה שום דבר. לא רואה שום דבר. הנה עשינו בגין אג"ח, כן, 5. אז כלומר ש10 חוב בנקאי ו5 אג"ח. טוב. חייב להגיד שזה לא הדבר הכי גרוע שראיתי בחיים שלי. בוא נגיד, זה לא האג"ח הכי גרוע שראיתי בחיים. אז שוב, אז אג"ח לא צמוד, דולרי. מי שרוצה, זה יכול להיות מלא מעניין, 9.5. כמובן שרמת הביטחון של האג"ח היא לא בשמיים, אבל בוא נגיד, זה לא מאוד גרוע בהתחשב בתזרים המזומנים. יש תזרים מזומנים של 20, בערך 20, כן? בואו רק נוודא את זה. כן, נקחו את זה אחורה גם. אכן נראה שזה סביר. כלומר, סביר, נראה סביר. בערך 20 הכנסות נטו, ומזה מורידים 10 בשביל הבנקים כל שנה, פלוס יש את המרכיב של האג"ח שזה עוד 5. אוקיי, זה לא מדהים, אבל סביר, בסדר. כלומר, האג"ח הזה מתומחר בצורה סבירה, בהתאם לסיכון שלו לטעמי. באמת הוא צריך לשאת ריבית הרבה יותר גבוהה מהחוב הבנקאי, החוב הבנקאי נושא 4% בערך. אוקיי, אפשר להתווכח אם זה נכון או לא, אבל אוקיי. זה נושא 9%, שזה יותר, שזה כבר נכון. בוא נבדל מחדש את התנאים של החוב הבנקאי, כדי לראות שזה באמת, שכשעליית הריבית תבוא, הריבית פה לא תזנק. הלוואות. אוקיי. טוב, אני לא באמת רואה את החלוקה. אין פה שום התייחסות לזה. טוב, בוא נגיד שעד שאנחנו לא יכולים למצוא, זו נקודה חשובה, עד שאי אפשר למצוא אם ההלוואות האלה הן הלוואות בריבית קבועה, כנראה שהן בריבית קבועה, כי זה כנראה משכנתאות, אבל זה לא ברור כאן. אם זה לא בריבית קבועה, זה עשוי להפוך לקטסטרופה אחת גדולה, לכן צריך מאוד להיזהר עם זה. אז זה משהו שצריך לבדוק בהמשך. אוקיי, זה סיפור אחד, בסדר, אני סוגר את זה. את הרעיון הזה הבנו, בוא נראה במועדי פירעון, כן, האג"ח הזה אגב נפרע בחלקים, שזו בעיה נוספת. למה זאת בעיה? כי כשזה נפרע בחלקים אנחנו מקבלים הרבה מזומנים בכל שנה. אנחנו צריכים לחפש למזומנים האלה, לחפש להם בית חדש, כלומר להשקיע את הכסף הזה מחדש, וזה קצת בעייתי. היה הרבה יותר טוב אם האג"ח הזה היה נפרע כולו מתישהו בעתיד הרחוק, ואז היינו מקבלים תשואה גבוהה יחסית למשך הרבה מאוד שנים, בלי צורך להשקיע מחדש את הכסף ולחפש אג"חים חדשים. אז זה עוד חיסרון לרעת האג"ח הזה. אז יש לנו ככה, הצמדה זה חיסרון שאין פה הצמדה. האג"ח הזה לא נראה שהוא מתומחר באיזשהו בזול יותר מדי, להתחשב בזה שזה מדובר במזנין, כלומר
הלוואה אמצעית, כן, בין המשכנתה לבין ההון העצמי בנכס, יש משהו באמצע, שזה מה שאנחנו מסתכלים עליו, זה האג"ח. לכן, אוקיי, 9 זה סביר בשביל דבר כזה, בין 8 ל-12 זה בדרך כלל סביר בשביל הלוואות מזנין. ושוב, אמרנו פירעון בחלקים, זה שלא נסחר בזול מדי, השאלה לגבי החוב הבנקאי, אם החוב הבנקאי הוא חוב בריבית משתנה או קבועה, יכול להיות שהוא בריבית משתנה, זה אפשרי, צריך לבדוק את זה מאוד מאוד בזהירות, וזה הכל, זה העניין. נעבור הלאה, בסך הכל מעניין בסך הכל, נעבור הלאה. אוקיי, מה עוד יש לנו כאן? מה הבאתם לנו? טוב, כאן, בדברים האחרים לא נראה מעניין מדי. בזן זה קטסטרופה. זאת אומרת, זה לא... כן, לא מעניין באופן מיוחד. גזית גלוב זה גם, זה מבנה פירמידה די גדול, שיש לו פלוסים ומינוסים, אבל בוא נגיד שהאג"ח הזה הוא לא בטוח בשום קנה מידה, לכן נדלג עליו. אוקיי, בוא נראה את האג"ח להמרה, אולי יש דבר כזה שוב. ניתן לזה לעבוד במשך איזה 10 שניות, כדי לראות אם באמת נצליח למצוא משהו כאן. אוקיי, לא. יפה. בואו נראה. תשואה. מחפשים תשואה. מיין ונצ'ר. טוב, זה קצת גבוה. מרמז שאולי יש איזושהי בעיה. נתקדם קדימה. אורתם סהר. כן, זה גם היסטרי. כן, זה כנראה אג"חים שיש להם בעיות מאוד חמורות. אבל בוא נראה לגבי זה. פלסטושק. אוקיי, כן. טוב, זה, כאמור, זה נראה בסדר בתור התחלה. אוקיי, 6. אוקיי, מעניין, פלסטושק. להב. אורביט סאטקום, כן, זה אני מכיר. דלק קבוצה. טוב, בסדר גמור. בוא נעצור כאן. ספונסר. חזרה למים. חזרה לביספורטה. מה נתחיל ברן? אני שוב גילוי נאות, אני לא משקיע באג"חים בישראל, מעולם לא השקעתי באג"חים בישראל, אבל אני יודע שיש הרבה אנשים שמתעניינים בסוג הדברים האלה, ולכן אנחנו נעשה את העבודה. אולי נמצא משהו מעניין. אוקיי. שוב דוח שנתי. נוריד ונשמור. נפתח מחדש. אוקיי, בוא נראה מה זה הדבר הזה. מה יש לנו כאן? 55 חברות. הנדסה. אוקיי. בוא נלך למאזן. תמיד עדיף ללכת למאזן קודם כל. מדובר באג"ח אחרי הכל, כן? הדבר החשוב ביותר באג"ח זה מאזן. רבותיי, יש לכם דוח פה איפשהו? כן, יכול להיות שזה לא הדבר הנכון, יכול להיות שזה הדוח. וזה באמת הדוח, אוקיי. בואו נוריד אותו. בואו נראה. 1000 ש"ח. מזומנים, יש מזומנים, אוקיי, יפה, לקוחות. זה שאלה באיזה מדינות הם עובדים, כן? יש חברות הנדסה שעובדות במדינות עולם שלישי שזה מפוקפק, ויש מקרים שזה פחות מפוקפק. בכל אופן אין פה יותר מדי, יש פה בעיקר לקוחות ומזומן. צד שני, אשראי והלוואות. שוטף. מה זה אומר שוטף? זה אומר שזה נפרע בקרוב. בוא נראה רגע מה המחר פה, 3. קצת מוזר, אני חייב לציין. קצת מוזר, כי האג"ח לא אמור להיפרע כולו בחתיכה אחת. אבל בוא נראה. טוב, ספקים יש פה, ספקים ואחרים בסדר. אוקיי, זה טוב לראות שאין פה על פניו יותר מדי חוב שמקוטלג כבנקאי, למרות שאולי זה לא נכון. בוא נראה ב-15. כמה חוב בנקאי יש פה.
מה מבנה החוב? כן. אולי נגיע למשהו מעניין. הרכב, משיכות יתר הלוואות. אוקיי, איפה נושא האג"ח? האג"ח פה. יכול להיות שפספסתי משהו? בואו נראה. אולי פספסנו משהו, אולי אנחנו מסתכלים על החברה לא נכונה, שזה גם יכול לקרות. צריך לשים לב לזה. איך יודעים? הולכים לפרופיל, ומסתכלים מה השם של החברה. קבוצת ברנדה. וכאן כתוב קבוצת ברנדה, נכון? כן. נו, אותה חברה. אז איך יכול להיות? מעניין. לאט לאט אנחנו נגיע לזה. משיכות יתר, הלוואות, כוכבית. אין התייחסות לאג"ח. למה אין התייחסות לאג"ח? תאגידים בנקאיים. אז איפה האג"ח נכנס כאן? משהו פה חשוד. אנחנו נגיע פה לעומקו של העניין. משהו חשוד כאן. פדיון בלתי מוסדר. אוקיי. וכמה לשלם? 63. הקרן זה 51. במילים אחרות, זה משמעותי, זה צריך להופיע במאזן איפשהו. מאוד מאוד מוזר. מאוד מאוד מוזר. נכסי תוכנית. בוא נבדוק. או, אגרות חוב. בוא נראה. לא, זה מטבע שישלמו. כן. אגרות חוב קונצרניות. אוקיי. שוב אין קשר. זה קשור לתוכנית העובדים שלהם. או, אגרות חוב להמרה. סוף כל סוף. הונפקו לציבור, הם הונפקו ב10 במרץ. לכן לא רואים אותם בדוח. אוקיי, כי הונפקו אחרי הדוח. תשקיף, בתמורה, כן. אוקיי, יפה. בסדר גמור. בסדר גמור, בוא נראה את התנאים. רשומות על שם. ניתן לתת להמרה. אוקיי, כרגע, ההמרה כרגע לא מעניינת אותנו. אנחנו מסתכלים על זה כאיגרת חוב כשלעצמה, בלי האלמנט של ההמרה. מי שרוצה יכול אחר כך ולהסתכל ולחפש. ריבית קבועה, תשלום חצי שנתיים. אוקיי. בסדר גמור. בסדר גמור, כן, מגבלות וכו'. אוקיי. יפה מאוד. כלכנה גם, בסדר גמור. יפה, אוקיי. זה הסיטואציה. ריבית 6.5, וכרגע זה ב9.4, יפה. יפה מאוד, קיבלנו פה נראה מכובד. עכשיו בוא נראה עכשיו את המאזן המעודכן, כי נראה שבאמת היו עדכונים משמעותיים. בוא נסתכל על זה. אוקיי. זה הדוח הכספי, נכון? כן. יפה מאוד. נסתכל על הדוח הכספי. עכשיו, זה הדוח המעודכן. מזומנים ירדו משמעותית ממה שהיה אז, שזה מעניין למה, אנחנו נגיע לזה עוד מעט. הם מוגבלים, הבנתי. אוקיי, זה מה שקשור לאג"ח. בסדר גמור. אוקיי. שוב, נראה דומה. בסך הכל נראה דומה למה שהיה קודם. אשראי והלוואות הזמן ארוך. ואגרות חוב צריכות להיות פה, כן, יפה. יפה מאוד. בסדר. עכשיו, ספקים נותני שירותים ואחרים, בגדול, הם נחותים ביחס לאגרות החוב. זה טוב, כי בעלי אגרות החוב זאת כרית הביטחון שלנו. שני הדברים האלה, וההון העצמי. כלומר, יש פה לא מעט כרית ביטחון, אם כי עדיין יש לא מעט חוב בנקאי. היה חוב בנקאי כזה, שבערך 100, עכשיו יש חוב בנקאי שבערך 50. החוב הבנקאי הוא לפנינו. למיטב הבנתי שוב, בדרך כלל זאת הסיטואציה, בדרך כלל החוב הבנקאי הוא מגיע לפני אגרות החוב. ברוב המקרים. לפחות בישראל ככה זה עובד. כן. לבנקים יש ביטחונות, ולמחזיקי אגרות החוב בדרך כלל אין ביטחונות. במקרה הזה אפשר לראות את הביטחונות פה.
אינן מובטחות בשעבודים. אז כמובן שאין מה לחפש פה, אבל זה לא כל כך גרוע מהבחינה שיש כרית ביטחון משמעותית כאן, מבחינת מאזנית לפחות. נעבור למאזן שוב. אוקיי, יש כאן כרית ביטחון משמעותית מבחינת הון ומבחינת הספקים וכולי, שזה מעניין. בוא נראה לזה תקופה אג"ח, עד 2021. אוקיי, אז זה הגיוני שהם יחזירו, כנראה שהם לא יצליחו להפסיד כל כך הרבה כסף עד אותו תאריך, ולכן אולי זה מעניין. בוא נראה אם הם בכלל רווחיים. ולא, הם לא רווחיים, שזאת הבעיה בעצם, זאת אומרת, זו גם הסיבה שזה מתומחר בכזה מחיר. כי אמנם יש סיכוי, איכשהו סיכוי סביר שהם יצליחו להחזיר את החוב, כי שימו לב שהם מפסידים, ב9 חודשים הם הפסידו בערך 20, פחות או יותר, אוקיי, אבל אם הם ימשיכו להפסיד פחות או יותר ככה, הם יפסידו בערך, עד שהם יצליחו להחזיר את האג"ח, הם יפסידו בערך 100 מיליון, אולי קצת יותר, נגיד 150. אם מפסידים 150 מיליון, בעלי האג"ח עדיין יקבלו כנראה את כספם. למה אני אומר את זה? כי יש כאן ככה לקבל, בערך 200 לקבל, ויש פה 140 מזומן. כלומר, הם ישרפו את כל המזומן אמנם, עד אותו תאריך, שהאג"ח ייפרע, אבל יש את זה. עכשיו זה יתחלק, ה-200 האלה, שהם כנראה לא 200 באמת, כנראה שיש פה פחות, בשביל השמרנות, כן? אני מעריך שיש כאן פחות, בגלל ששאלה אם הם צריכו לגבות את כל זה, במיוחד בפירוק, אבל כנראה ש100-120 בטח יגבו. בוא נגיד שהם יגבו 120, בסדר? אם יגבו 120, אז ישלמו את החוב הבנקאי, שהוא בערך 50 ומשהו, 50 וקצת, ואז יישאר לנו מספיק. לכן זה, גם אם מפסידים, רק השאלה היחידה, אם כמובן ההפסידים לא יגדלו. וזאת הבעיה שלנו, כי זה קרוב מדי, כי כרגע ההפסידים בקצב כזה, שזה קצת מפוקפק. אז אנחנו נגדיר את זה כמפוקפק ונתקדם קדימה. אוקיי, אז זה מפוקפק. מה לגבי פריון נט? ככה זה נקרא. בוא נראה מה זה. פריון נטוורק. טוב, פנטסטי. בסדר גמור. פירעון לשיעורין. פרסומות עוד פעם. כן, יפה מאוד, נתוני אג"ח. בוא נראה מה הסיטואציה פה. אוקיי, כן, זה שעבוד שלילי. שעבוד שלילי, המשמעות שלו זה שאסור לשעבד נכסים של החברה לטובת צד שלישי בלי אישור מפורש מבעלי האג"ח. זה לא חזק באופן מיוחד, כן? זה עדיף כמובן שעבוד ספציפי, לשעבד איזשהו נכס או משהו כזה. אבל זה גם בסדר, זה לא רע שזה קיים. כל מיני אמות מידה, כן? זה פחות רלוונטי בשלב הזה. אנחנו קובעים את אמות המידה שלנו בעצם, כן? אנחנו לא צריכים את הדברים האלה כל כך. אם זה לא יהיה טוב לא נקנה כמובן, לכן זה לא פחות רלוונטי. אוקיי, איזשהו פדיון לשיעורין זאת בעיה, כי צריך למצוא בית חדש לכסף הזה בכל פעם שהוא ייפרע, שזה קצת מייצר לנו בעיה. אוקיי, בואו נראה. מה הברוטו כן? אז יש איזושהי צורה שנראית בסדר להחזקה, אם כי זה שקלי. זה שזה שקלי זה לא כך טוב. כי זה 6.8 יש לנו פה חשיפה וגם ריבית קבועה. זה מייצר חשיפה משמעותית לשינויים בריבית ואינפלציה וכו'. אז אם כי המח"מ קצר, שזה טוב. אוקיי. בוא נתקדם ונראה לאן נגיע. פריון נטוורק. טוב, בוא נראה אחד הדוחות הכי עדכניים, שלא נבזבז יותר מדי זמן. נעשה את זה מהר. טק, דוח. נלך פשוט לדוח. נעשה את זה חיים פשוטים. נעשה לנו חיים פשוטים, נפסול חברות ככה יותר מהר, ונוכל לחסות יותר חברות בזמן יותר קצר. אוקיי, 2016. האם יש לנו רווח? אוקיי, אין לנו רווח. זה לא רווח משמעותי בכל אופן. זה בעייתי. אוקיי, זה media by cost, כן? בסדר, אבל מה שכן, יש הכנסות. בואו נראה מה פריון עושים. מדיה.
אוקיי, מדובר בחברת טכנולוגיה, והיא לא כך רווחית, שזה בעייתי. אוקיי, בסדר. אנליזת מידע, קצת חשוד כל הסיפור הזה, בוא נראה אם לפחות יש מאזן. אוקיי, מה יש לנו במאזן? Accounts receivable, Goodwill. אוקיי, זה רע מאוד, זה רע מאוד. זה לא ברור מה זה שווה. אוקיי, כלומר אנחנו יכולים להסתמך אולי רק על 100 האלה. כמה חוב יש פה? זה החוב. ויש פה כל מיני דברים אחרים. כן. בקיצור, לא בטוח שזה רעיון טוב. לא בטוח שזה רעיון טוב. אוקיי. לא נראה שיש פה כרית ביטחון משמעותית בשביל האג"ח, וגם מדובר באג"ח שקלי וכולי. בקיצור נתקדם על הפלסטושק. זה, אם אני זוכר נכון, מדובר במפעלים של פלסטיקה, אבל בואו נראה. אג"ח 2 כמדומני. איזה אג"ח הסתכלנו? אג"ח 2, כן. אוקיי. מצוין. טוב. נראה את הפרופיל. אריזות גמישות. אוקיי, מצוין. אריזות גמישות. מפעל אריזות גמישות. שקלי קבוע. אוקיי, גם לא כך טוב, והריבית היא לא גבוהה באופן מיוחד, אבל יכול להיות שלפחות נמצא שזה אג"ח טוב, אני יודע. בוא נראה. שעבודים, כן, זה שעבוד שלילי. אוקיי, זה אמות מידה, כן, לא מעניין. בסדר, בוא נראה פירעונות, זה שזה פירעונות שהם בעתיד טיפה יותר טוב, למרות שזה בחלקים, זה שוב פחות מוצלח. בסדר. מכיוון שזה גם בחלקים וגם הריבית לא גבוהה במיוחד, וזה שקלי, אז אני פוסל את זה על הסף. בואו נתקדם קדימה. להב אג"ח זין. בואו נראה מה זה הדבר הזה. בואו נראה מה ישנו כאן. פרופיל. טוב, עוד 2006 עסקה בתחום טכנולוגיות מידע. 2007 זה נדל"ן, 2011 זה חברת חגית ואלי. בסדר. בסדר. הם מתעסקים בנדל"ן מניב. אוקיי. נשמע בסדר. בוא נראה מה זה אומר. שקלי, קבוע. ריבית לא משהו. בוא נראה לפחות מה הפירעונות. זה גם לא משהו. גם שוב פירעונות בחלקים. זה פחות מפתה. מתקדם הלאה. טוב, אוקיי, אז בתחום האג"ח להמרה זה פחות, הז'אנר הוא פחות מוצלח. שנבדוק את אלה בשביל הקוריוז. בוא נבדוק את מעיין ונצ'ר. ככה בשביל הצחוקים. בוא נראה אם זה שווה משהו. סביר להניח שמדובר בקטסטרופה, אבל הכל יכול להיות. הכל יכול להיות. אג"ח בש. טוב. בכל אופן, תשואה ברוטו בהחלט נראית מפתה. 74%. לא יכול להתלונן על תשואה כזאת. מדד. אבל זה גם צמוד מדד. איזה יופי. איזה יופי. למה לחצתי על זה אני לא יודע. מדד קבוע, כן, פנטסטי. פנטסטי, ברוטו להחזקה מאוד גבוה. בסדר, כנראה שיש פה ברדק, אבל בסדר גמור. מוניטין, טוב, זה לא מעניין אף אחד. פירעון ב-2022. למה לא בעצם? נשמע לי בסדר. אוקיי, עכשיו בוא נראה אם מדובר בקטסטרופה או שלא. בסך הכל אג"ח זה בערך 30, אוקיי, 30 מיליון שקל. לא נשמע כמו יותר מדי כסף. נשמע כמו כמות לא היסטרית של כסף. בוא נראה. רבעון שני. כבר מטריד שהם לא הגישו דוח רבעון שלישי, אבל בסדר, נו. כן. זה באמת קצת מטריד, אני חייב להגיד. חייב לציין. זה שהם לא הגישו דוח רבעון שלישי זה כמובן לא מעיד על דברים טובים במיוחד. אבל בסדר, בוא נראה דוח. נראה מה כתוב בדוח.
הנה. מפנים את תשומת הלב לאמור בביאור 1ג' לפיו החברה הפסדים מצטברים. אוקיי, גירעון בהון החוזר, בקיצור אין כסף במילים אחרות, ועסק חי, כמובן עסק חי, במילים אחרות עסק חי אומר עסק מת, כן, זה... אוקיי, לא משהו בכל אופן. טוב, דוח תמציתי, אז השקעות בחברות חממה. מה זה אומר חברות חממה? אני מניח שמדובר בסטארט-אפים. טוב, בכל אופן. וכנגד העניין המדהים הזה, יש לנו כאן הלוואות בעל שליטה, מדען ראשי, אגרות חוב איפשהו? יש לנו אגרות חוב? הנה אגרות חוב, להמרה סדרה ב'. למה זה כתוב? למה אגרות החוב כתובות ב3 מיליון שקל, בזמן שהשווי שלהם הוא 31. כמובן התשובה היא שמדובר בדוחות כנראה של IFRS שמאמצים גישת שווי שוק לחוב. גישת שווי שוק אומרת שאם האגרת חוב נסחרת ב10 במקום ב100, אז כנראה שאגרות חוב שוות עשירית ממה שהן שוות ונרשום אותן ב3. כמובן שהמספר האמיתי כאן הוא 30 מיליון, כן? אני מניח שגם אפשר לראות את זה בביאורים, איפשהו. בוא נראה מה אני צריך למצוא את זה. אני לא רואה שיש פה ביאורים בכלל. אבל כן, אני חושב שהבנו את הרעיון, אני חושב שזה בסדר. בוא נראה רווח והפסד בשביל מה שנקרא דוח רווח והספד. בוא נראה אם הוא קיים איפשהו. איזה יופי. שווי הוגן, הוצאות, מימון, כן. מדובר בחברת החזקות של משהו, אני לא יודע מה זה אומר חברות חממה, כן? אבל המצב לא נראה טוב בכלל. בקיצור, קטסטרופה מטורפת. מאגרות חוב, כן. כן. בקיצור, מצב קשה מאוד. חברות פורטפוליו עתירות טכנולוגיה. בקיצור, מדובר על סטארט-אפים. אוקיי, חברת החזקה של סטארט-אפים. בסדר גמור. נאחל להם בהצלחה. טוב, אז מיצינו את התחום של אג"ח להמרה, צמוד מט"ח גם מיצינו, צמוד מדד. רגע, אבל לא צמוד ריבית קבועה, לא צמוד ריבית משנה. בוא נתחיל מזה. נגיע בסוף לצמודי מדד, שזה הכי נפוץ, או הכי מעניין, יותר נכון. אני לא צמוד ריבית קבועה. אני לא נוכל למצוא שם. זה משהו מעניין. מי יודע? מי יודע? האורה. בסדר. טוב, תשואה. איפה התשואה? אורבנקורפ. כן, זה נראה מבטיח. פטרוכימיים, טוב, פטרוכימיים, כן, זה קטסטרופה וממשיכים. ניתן אפילו להיכנס לזה. אורבנקורפ. שאלה מעניינת. ברגע שנראה צורות כאלה באג"ח, זה סימן די טוב שמדובר בקטסטרופה. מכיוון שאנחנו מחפשים דברים שהם לא קטסטרופה, אז אני אדלג על זה, כן? אקסטל. טוב, אקסטל. חלל. בוא נעשה גם חלל. רגע. מח"מ, חלל נסחר, כן, זה נסחר ככה כי המח"מ הוא כלום, אז כן, אבל אקסטל, הנה עוד אקסטל. טוב, הסתכלנו על אקסטל אחד, אנחנו לא צריכים 2, נכון? מי שרוצה שיבחר אחד מהם זה IDB. IDB פיתוח. למה לא? אפשר להסתכל ככה. ברוקלנד. דלסה. בואו נראה דלסה. יש לנו כאן מספיק אני חושב. אוקיי, נתחיל מאקסטל. בואו נתחיל מאקסטל. אוקיי. אקסטל לימיטד. בואו נראה מה קורה. עסקאות, כן, בסדר. טוב, בוא נראה מאזן. נדלג לבולשיט ונגיע למאזן. זה בעצם הדבר החשוב ביותר. נדל"ן להשקעה. ב$1,000 ארצות הברית. מדובר בחברה גדולה למדי. כן. חברות כלולות, מלא בניינים. כן, זה נכסים בכמות משמעותית. הון עצמי. אגרות חוב.
מוסדות פיננסיים. טוב, לא נראה רע כל כך, אני חייב להגיד. אני חייב להגיד שזה לא נראה רע כל כך במבט ראשון. מעניין אם הם רווחיים או לא. ככה כך ב' לצורך העניין. שניהם הם מעניינים באותה מידה, פחות או יותר. אוקיי. שקלי קבוע. ב-13% ברוטו להחזקה. זה האמת שזה מפתה, אני חייב להגיד שזה מפתה למדי. ביטחונות, כן. שעבוד שלילי כמובן, וכן, והסכום שראינו בספרים. אוקיי. איך הם יחזירו את זה אין לי מושג, אבל כן, טוב. יש הרבה אגרות חוב. יש הרבה אגרות חוב, שזה שוב, זה סוג של מזנין, כמו שראינו בחברה הקודמת. המוסדות פיננסיים כאן הם כנראה קודמים בעדיפות, ככל הנראה, ולכן התשואה של 13% היא לא מפתיעה מדי, זו תשואה גבוהה יותר מהמצופה קצת, זאת אומרת, כפי שאמרתי, זה בין 8 ל-12, אבל בואו נראה. רווחיות יש משהו? אוקיי, זה קצת, כן, הכנסות. כן, קצת לא נראה משהו, אני חייב להגיד. הבנתי. אוקיי, אז הסיבה שבאמת התשואה היא כזאת, זה בגלל שזו חברה שאין לה הכנסות שוטפות. הם משקיעים, הם כנראה עושים יזמות של נכסים, והם עוד לא בשלב המניב כרגע. זאת אומרת, אין פה יותר מדי דיירים בתוך הבניינים. נוודא את זה רק. שהרושם הוא הרושם הנכון. גיוס להשקעה בנדל"ן, כן. ייזום. הם עושים ייזום, אוקיי. השבחה. בקיצור זה לא מניב. להשקיע בחברות נדל"ן יזמי זה קצת בעייתי. בוא נגיד, אלא אם כן אתם מומחים בתחום. אז אנחנו נדלג על זה באופן מהיר. פחות רלוונטי אלינו. IDB פיתוח. IDB פיתוח. כמה שמענו על IDB פיתוח? איזה אגר זה? יש הרבה אג"חים. יוד. יוד. בוא נראה מה התנאים ביוד. ונפתח את דוח במקביל. פיתוח. כן? בוא נראה מה קרה כשלא הסתכלנו. PDF. דוח גדול. דוח גדול מאוד. בסדר. מדובר בחברת החזקות, כן? שזה לא יפתיע אתכם יותר מדי. ריבית שקלי קבועה כמו שאמרנו. ופירעון. פירעון. זה הפירעון. זה לא כל כך מוצא חן בעיניי, אני חייב להגיד. מה עוד? אני חושב לפחות יש סיכוי שיחזירו את הכסף. אם יש תקווה כזאת בכלל. איפה המאזן של החברה הטובים האלה? זה המאוחד. אנחנו כמובן בגלל שזה חברת החזקות אנחנו צריכים את המאזן סולו. המאזן סולו נמצא תמיד בסוף הדוח. הוא נמצא בסוף הדוח. כאן. כן, תקנה 38ד' בסדר, יופי. פנטסטי. בוא נראה מה הסיטואציה. אגרות חוב, אוקיי, זה כולל אותנו, לצורך העניין. השקעה בחברות מוחזקות, סיפורים. בסדר גמור. טוב, אז הון עצמי יש פה בכלל? לא. מטריד, אבל אוקיי, בוא נלך לדוח המאוחד ונראה אם בכלל יש רווחים פה בחברה הזאת. צריכים להרוויח פה מדי פעם קצת משהו איפשהו. וגם לא כל כך. טוב, מטריד. אני יכול להגיד, מטריד למדי, בכל אופן, בעייתי. בוא נגיד שזה בעייתי. לא לחינם זאת התשואה. אוקיי, נדלג הלאה. ברוקלט. איזה אגר זה? בית. טוב, מה לעשות? לא תמיד זה סיפור הצלחה. לא תמיד מדובר בסיפור הצלחה. טוב, קודם כל בוא נראה במה הם עוסקים, כן? זה תמיד מומלץ, לבדוק במה החברה עוסקת, אם אתם לא יודעים. השקעה בנדל"ן בארצות הברית. כולם משקיעים בנדל"ן בארצות הברית, זה פשוט מדהים. אוקיי, יזום. בסדר, הכל יזום. בוא נראה מה התשואה על האג"ח הזה. כי בשביל האג"ח, במיוחד מזנין, ומדובר במזנין בינינו, כן? אין הרבה יותר בני אופציות.
כן, פירעון בחלקים, וכן, וצורה כזאת, זה לא מה שווה את זה, אנחנו רק נוודא רק שהמאזן נראה כמו שאני חושב שהוא נראה. אפריל ברוקלין, זה LLC, זה בכלל לא קשור. מה, הם שמו פה את כל הדוחות של כל ה-LLCים שלהם? מה זה הבדיחה הזאת? אפריל לימיטד. נו, אני רוצה דוחות של אפריל לימיטד. בואו נוריד את זה כמו בני אדם רגע. זה סוג של בדיחה? האם זה סוג של בדיחה? בוא נראה. LLC. או, סוף סוף החברה, נכון? יופי, פנטסטי. צירפו פה דוחות של חברות בת, זה פחות מעניין כרגע. אוקיי, אגרות חוב. וכמובן בנקים. בנקים. שוב, מדובר במזנין. הבנקים יש להם חוב משמעותי, קודמים אליכם. התשואה על החוב היא 9%, זו תשואה סבירה בשביל סיטואציה כזאת. כמובן שכנראה שאין רווחים, למרות שאולי יש. זאת מכירת דירות. כן, אז הם מוכרים את הדירות. אוקיי, זה בסדר, זה מודל עסקי בסדר גמור, אבל פחות מוצא חן בעיניי, וגם התשואה פה על האג"ח היא לא איזה משהו היסטרי, יחסית לפעילות שלהם, אז אני הולך לדלג גם על זה. ומה זה דלסו? מה זה יכול להיות אג"ח? היי. מה זה יכול להיות? אמרנו היי. שום באג"חים. טוב. פרופיל. בוא נראה מה החבר'ה האלה עושים. כן, בוא נראה מה הם עושים. פרופיל. גיוס אג"ח. החברה הוקמה לצורך גיוס אג"ח, כן, אתם מבינים מה קורה פה. השקעה בנדל"ן בארצות הברית. כמובן, מה יכול להיות אחרת? כולם משקיעים באג"ח בארצות הברית היום. אג"ח, נדל"ן בארצות הברית היום. אוקיי, טוב, בסדר. כרגיל אנחנו הולכים לפתוח, ללכת למאזן, בשבלונה הרגילה, שלום, נדל"ן להשקעה, וזהו בערך, והון ואגרות חוב. כן, ושוב נושאי ריבית, כן. שוב מזנין, סוג של מזנין, עוד פעם. בסדר, בשביל מזנין שוב, זו תשואה לא מעניינת באופן מיוחד, כן, זה לא מדובר פה על איזה משהו היסטרי. טוב, בוא ננסה אולי משתנה, אולי נמצא משהו במשתנה. הכל יכול להיות. גבירותיי ורבותיי, מה יהיה? זה לא רע למזנין, זאת אומרת, להחזיק מזנין זה בסדר. להחזיק מזנין לקבל 8%, זה לא רע כל כך, אפילו 10%. כמובן בלי הצמדה. אם הייתה הצמדה זה היה לי קצת יותר מעניין, אבל מצד שני, אני לא מתלהב באופן מיוחד, כי זה לא חברות הכי רווחיות בעולם. אם זה היה מזנין של חברה עם נדל"ן מניב, אז הייתה איזושהי התלבטות. ברגע שמדובר ביזום, יש סיכונים יותר משמעותיים, ולכן אני פחות מתלהב. אבל בסדר. ראינו, כל אחד יכול לבחור אם מתאים לו רציו. לא במקרה החבר'ה האלה עם הנפט. בוא נסתכל. חלל תקשורת. טוב, זה לא נראה לי מלהיב במיוחד ה5% הזה. זהו, פה אין תשואות, אני יודע, או מלהיבות, מצלאוורק. טוב, בוא נסתכל על שני אלה, אז רציו. טוב, רציו זה... אני יודע. רציו... מימון אג"ח ב'. אוקיי. מעניין. פרופיל, נוודא שזה באמת מה שאני חושב, שזה חיפושי נפט, כן. בסדר גמור. נתוני אג"ח. אוקיי, זה פירעון בשיעורין, זה פחות מוצלח, אבל בסדר, לפחות זה עוד הרבה זמן. כבר טוב. שיעבוד מדרגה ראשונה על תמלוג. זה טוב. או אתם רואים, שמים לב לשיעבוד הזה? זה פנטסטי. תיצור ותרשום לטובת הנאמן עבור מחזיקי אגרות החוב. שיעבוד קרוב מדרגה ראשונה על תמלוג, ישולם בכסף או בעין.
טוב, בעין זה פחות מוצלח, אבל בסדר. בעין כלומר במניות, כן? לא במזומן אלא במניות. ישולם מתוך גז ונפט שיופקו. טוב, מכיוון שמדובר על הפקה של נפט וגז, מדובר על ריבית של 8%, אני לא חושב שזה המקום הנכון לחפש את התשואות, כן? אז בוא נתקדם. בוא נראה מה זה המצלאוי הזה. איפה מוצאים שמות לחברות האלה? אני חושב שהשם טיפה יותר מוצלח מאשר מצלאוי. טוב, אולי זו חברה שווה, אני יודע, בוא נראה. בוא נראה מה זה מצלאוי. חברה לבניין. פיתוח מקרקעין, נדל"ן מניב. קבלנות. טוב, קבלן. יאללה, למה לא? למה לא? כמה רע זה יכול להיות? כמובן, יכול להיות רע מאוד, אבל בסדר, אנחנו אופטימיים, נכון? אנחנו אנשים אופטימיים. בהחלט. אנחנו אזרחים אופטימיים, לא מוותרים. שלום ושלום. שלום. אוקיי, שקלי משתנה, כמובן, בדקנו מקם פלוס 6. לא רע. לא רע, אני חייב להגיד שזה בסדר. המנגנון ריבית. המרווח מאוד גבוה, 6% מעל ריבית משתנה, מעל מקם, זה מכובד. ברוטו 9.46. אוקיי, זה נסחר מתחת באמת שלא? נסחר בפארי? יכול להיות דבר כזה? כן, נסחר שווי הוגן, אבל אז איך זה 9? איך זה 9? כי מקם, לא יודע. טוב, אם כתוב אז כתוב. בכל אופן, הנפקת אגרות החוב, תפקיד בנאמנות, כן, זה פחות מעניין, תנאי פיננסיות פחות מעניין, וכולי, בסדר גמור. פירעון 17-18, לא מדהים, אבל בסדר. בואו נראה אם יש לנו כאן נכסים. איפה מאזן איפה? מה כתוב כאן? אי עמידה באמות מידה פיננסיות. כמובן. כי למה לא בעצם? לא נורא. כן, בסדר, אוקיי. בואו נתקדם. מזומנים. יש מזומנים, בסדר. אולי קרקעות וזה, בסדר גמור, וזהו. אוקיי, למה לא? אולי קרקעות, פחות רע. טוב, זה בנקים, כבר יש לנו בעיה, כי יש לנו כאן 125 מבנקים שהם מגיעים לפנינו, ואז יש לנו אגרות חוב, ועוד אגרות חוב. יש לא מעט אגרות חוב. עכשיו השאלה אם החברה הזאת רווחית. אם היא רווחית, אולי זה לא רע כל כך. וכמובן שהיא לא רווחית. טוב, הקטסטרופה הספציפית הזאת הגיעה לסיומה, אנחנו מתקדמים הלאה. זה באמת בדיחה. טוב, צמוד מדד, נו. חזרנו הביתה, חזרנו לצמודי המדד. בסדר גמור. אולי כדאי שנסיים את הוידאו בזה, ובוידאו הבא נמשיך עם צמודי המדד. אז תודה רבה לכם ולהתראות.